אחר כך הרב עובדיה יוסף אומר, במקום שהוא יעזור לנו, הוא מתכוון עליי, הוא הולך בדרך נפרדת להיפרד מאיתנו. אני נפרד? ממי נפרדתי? אני מציין כל ערב גם הערב, אני אוהב את הרב עובדיה יוסף מאוד מאוד. הרב עובדיה יוסף אוהב אותי מאוד מאוד. אמר עליי בורא נפשות רבות, ברוך מחיי המתים, ברוך מקדש שמו ברבים. אמר לכו אליו עכשיו כי לא תראוהו בעולם העליון. איפה כל זה נעלם? דרעי הוא הרשע המרושע ששולח את כולם נגדי בשביל שהוא לא יאבד את הכיסא שלו. ולא רק הוא, כשאמר הרב שלום כהן איי איי, מי זה איי איי? אמנון יצחק ואלי ישי. למה? כי הוא אמר יש לנו צרות גם מהבית. מה הוא מתכוון צרות מהבית? אלי ישי עושה קמפיין שלילי שדרעי קשל בשביל שהוא יוכל להגיד שהנה הוא לא הביא את הסחורה. איך היה 7 דרעי, 11 שס, ביחד 18, איך הגיעו ל8? איפה הסחורה? תמשיכו במלחמה, גם 4 לא יישאר לכם. אז הרב עובדיה אומר שאני נפרד ממנו. למה הרב עובדיה אומר למה הוא נפרד מאיתנו? למה אתה לא מרים לי טלפון? למה אתה לא שולח אליי שליח ואומר לי בוא, אני רוצה שתסביר לי למה אתה עושה מה שאתה עושה? למה הוא שולח לי בלוויין שאלות? מה, אסור לנו להיפגש? לא נותנים לו. מה יותר פשוט להגיד? אני מזמין אותך לבוא אליי, הרי אני מבקש את זה 4 שנים. לא נותנים לו. אז הוא מדבר איתי דרך לוויין. למה הוא נפרד? אני נפרד? אני מעולם לא נפרדתי ממך. מעולם. ועוד הוא אומר לי, איך יעבור בשלום על כל המחאה שחתמו עליה כמעט כל רבני ישראל? הוא גם לא יודע מה היה עם המכתב. לא חתמו כל רבני ישראל, ולא חתמו הרבה שלא הסכימו. הרב דוד אבו חצר זרק אותם, הרב עמר לא הסכים, הרבה מגדולי ישראל החכמים והנבונים לא הסכימו ללחץ והבינו מה קורה פה. וחלק מאלה זה היה מזויף וחתמו במקומם ולא אמרו להם, ואמרו להם שמרן אמר שחייבים לחתום, ואם לא זה ביזוי מרן. והשמעתי הקלטות של הרב לוגסי שבוכה, מתנצל, ואחרים. הוא לא יודע, אם הוא היה יודע לא היה אומר את זה. איך יעבור בשלום על כל המחאה שחתמו עליה כל רבני, כמעט כל רבני ישראל, כולם חתמו, והוא יוצא כנגדם? איפה אני יוצא כנגדם? הם יצאו נגדי, לא שאלו אותי, לא דיברו איתי, לא אמרו לי כלום. עכשיו ברור מדבריו של הרב עובדיה שהוא לא יודע מאומה מהאמת, כי לא מגלים לו את זה. כבר אי אפשר להכחיש, כי זה הוא אמר בקולו. אלא מה? יש שמה בתוך ש"ס כנופיה חסרת רחמים שמוכנים לשתות דם של אנשים שעזרו להם. על זה סילקו את עמון ומואב לבוא בקהל השם. מי שלא מכיר טובה לא יבוא בקהל השם עד עולם.